מתי פעם האחרונה הרגשת שאת חיה חיים שאת באמת רוצה לחיות? חיים שאת השולטת בהם, ולא חיים שמובילים אותך, אלא חיים שאת מנווטת. את הקפטן של הסירה שלך. לא הלוז, הבוס, מלא נסיבות, הבית שצריך להיות נקי, אלא את לקחת את עצמך ואמרת, ככה אני רוצה שהיום שלי ייראה. בזכותי. אני הייתי שם גם פעם. לפני בערך 5 שנים הייתי במצב שבאמת היה לי את הבוס שלי, היה לי את העבודה, החובות שכל הזמן היו לי בראש ואמרו לי, חייבת לעבוד קשה כדי להצליח. באיזשהו שלב פשוט הבנתי שללא חיים שאני מוכנה להתחייב אליהם. כי מה יקרה בשאלה שאני אגיע עוד 5 שנים קדימה, עוד 10 שנים קדימה והסתכל אחורה? אני לא אענה לחשוב מה היה לי בעבר, מה עשיתי, איך היום שלי היה נראה. וכנראה גם הוא יראה אותו דבר. אז כאילו, אני רוצה להישאר בסיטואציה הזאת, או שאני חייבת לעשות כרגע שינוי. הבנתי שאני חייבת את השינוי הזה, נראה לי שגם את כבר יודעת שאת די קרובה לשם. וכדי לייצר את השינוי הזה, למדתי והשקעתי שעות של למידה, הבנה ובניית עסקים דיגיטליים שיאפשרו לי להמשיך לחיות בכל מקום בעולם ולקבל את החופש שאני כל כך זקוקה לו, ועדיין להמשיך להיות עם יציבות כלכלית, לדאוג למשפחה שלי, שאני אוכל להתפרנס ולחיות ברמת חיים טובה בכל מקום בעולם. בהרצאה שלי, אני פשוט הולכת ללמד אותך איך אני עשיתי את זה, להראות לך דוגמאות של נשים נוספות, מלא תובנות, ובאמת איך לייצר את המיינדסט שצריך, בשביל פשוט להתחיל לזוז, ולהתחיל לרדוף אחרי החלום הזה, ולא פשוט להשאיר אותו בתחתית רשימת המזימות שלנו, אחרי כל הדברים שאנחנו לא רוצות לעשות, אלא באמת לשים בפרונט את הדבר שאנחנו כן רוצות לעשות, ולהגשים ולהשיג, לייצר לנו את החופש שאנחנו כל כך חולמות עליו. שעה אחת, כדי באמת להבין האם זה מה שאת רוצה, וגם מה הדרך לעשות את זה. תשקיעי בעצמך, תני לך את ההזדמנות הזאת, לקחת שליטה על החיים שלך ולשנות אותם, כי לא כל יום חייב להיראות כמו אתמול. כל הפרטים מחכים לך פה,